יש את זה פה בדיסק, אם היינו יכולים להשמיע את זה. עדיף שלא. הקלטנו 20 שניות, 20 שניות, זה מצלם עכשיו, תראו. חצי שיעור לפחות. 20 שניות, קודם כל אין לך מושג, אתה לא מבין מה... יש מלא, אבל אתה לא מבין כלום מה שאומרים, וזה נשמע ככה. ומה שנקרא, החלשתי. זה היה הרבה יותר מוגזם. אני עומד מולו, מה זה, כאילו, בדיחה כאילו? מה, אין מצב שיש מישהו שממש נהנה מזה. אין מצב, זה אולי ליווי, לא יודע, סאונד ששמים לפסקול, לכל מיני... הוא אומר לי, תשמע, יש אנשים, ככה מהתחלת ההופעה, עד סוף ההופעה, הוא הולך, מנגן כמה שיותר מהר על הגיטרה, וצורח, מגעיל, שהקול שלו כבר... יש אנשים שאומרים את זה, מטאל, זה המוזיקה. מה נשמע? אתה היום, עכשיו, אנחנו יושבים עכשיו פה, לומדים פסקה באורות הקודש. יושב מכיניסט פה, לומדים ביחד פסקה באורות הקודש. לומדים, חבל זה כבר מיותר. לומדים פסקה באורות הקודש, נגמר השיעור, בא התלמיד לרב, שואל את הרב, הרב, אני לא הבנתי, בשורה הראשונה של הפסקה, הרב אמר שמצמצי ההוויה הם משפיעים על המציאות. הרב לא יכול להסביר לי? כן, תראה, תלמידי היקר, כך וכך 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 וכך. תודה רבה הרב, תודה, להתראות. הולך הרב, אחרי זה מתקשר לתלמיד. לא דייקתי במה שאמרתי, לא רציתי. בינתיים רינגטון, לא, הוא סובל פיצול אישי. מה קורה? הרגע יצאת מאיזה דף גמרא, יצאת מאיזה דף באורות, מאיזה פסקה בעיני הים, פתאום לחדר, יאללה חבר'ה, שימו איזה משהו נעים לשמוע. פתאום, מה אני איתך? איזה אישיות אתה בונה? אתה בונה אישיות בנימה, עדינה, עדינות הנפש הישראלית, ביישנים רחמנים, גומלי חסדים. אני יודע שאולי אתה עכשיו לא שם, רוצה להיות שם. תבנה משהו, תנסה לבנות משהו. פתאום מוזיקה. עכשיו, משהו חדש במחוזותינו. שימו לב, משהו חדש במחוזותינו. היה הפגנה פעם, על ההתנתקות, הפגנת המאה. מה זה היה? היה הפגנה ב100 נקודות בארץ. אני הייתי בהפגנה הזאת, אני הייתי בנקודה בירושלים. בו זמנית בשעה מסוימת, כנגד ההתנתקות אז, עשו הפגנה ב100 מקומות בארץ. במקרה הייתי בכיכר צה"ל. בסדר? בירושלים, בהפגנה שלנו. אמרו, דיברו כל הדוברים, כל אפשר לדבר, ואז אמרו, הזמנו לפה להקה, לא נגיד את שמה, הזמנו פה להקה כדי שיהיה גם כאילו סבבה כזה, שאנשים לא באו רק בשביל לשמוע דברים. הביאו, אלו, עולים 5 חבר'ה עם פאות ארוכות, עם חליפות, עניינים וזה, אמרו, וואלה, קצת שירי קודש, עניינים, והרקידו את החבר'ה וזה. הם עולים, פתאום, 1, 2, 1, 2, 3, רק מהאבל פה, הלכתי אחורה. מה זה? פתאום, זה להקת רוק, מטאל, מה רוק? להקת מטאל, ששמה מאורות הקודש בתוך הפה שלהם. כן? שמה מילים, אני לא יודע מה, איזה מילים, מה שאתם רוצים, מילים הכי יפות בעולם. מה אגיד? רועש, כזה חייתי, אגרסיבי, גם באותו סגנון. אתה עיקי ועל ראש, הכל בסדר. כי למה? כי הלחן, סליחה, הזמר, והתוכן סבבה. אני שאני עכשיו, העיקר שהמילים בסדר, לא? עכשיו, בוא נאחר, תגיד לו מה קורה, זה מוזיקה יהודית, אז זה מתאים. אפשר להתווכח עליו. לא, כן, תחושות שלי, אתה זוכר? אני מלווה בתחושות שלי. אגב, אני לא אשכח, ראיתי אחד רב מפורסם מאוד בציבור הדתי, היה עם הילדים שלו שמה, איך שהתחיל הדבר הזה, אחורה פני מעגלה, הלכנו שם. זה מה? זה השיעור, על זה אנחנו מתחנכים, על המוזיקה הזאת אנחנו מתחנכים. מה זה דבר הזה? 2. יש עוד דבר שמבחינתי הוא מוזר. לדעתי הוא שייך לטרנדיות מאשר לזה, מאשר פה עד עכשיו תיארתי בעיות ממש מהותיות. עכשיו זה דבר שהוא פחות מהותי מבחינה הלכתית ומבחינת רוח הלכה, אבל לדעתי הוא שייך לקטע של הטרנדיות. כמו שהיום בגדים הזויים יכולים פתאום להיות טרנד, נכון? כמו שמראה פתאום מפריע, טוב, לא בתל אביב אנשים מסתובבים עם זקן כזה, נכון? מה אתה עושה בסיפור? דחילה. מה, זה נהיה יפה? מה אתה? זה שייך כאילו לקטע, זה לא הנושא, הזקן הוא לא הנושא. מה הנושא? הנושא הוא כאילו ההפוך על הפוך, כאילו כל הדברים מגניבים, טרנד, בעצם אני חי פה על הטרנד ולא על היופי של עצם העניין. גם במוזיקה יש את זה. גם במוזיקה יש דברים שתכלס לא עושים אותם במבנה המוזיקלי הנכון והרגיל, ניתן לעצמי, או לפחות 50 שנה לא עשו אותם. אבל יש מישהו שרצה להכיל את עולם הטרנדי, עולם השיגעון, גם בתוך עולם המוזיקה. ולכן פתאום אתה שומע
כל הנושא הזה של שירים של סינתסייזר, נכון? ועיוותי קול. אתם מכירים את זה שיש זמר, קול מכני כזה? אתם יודעים מה אני מתכוון? זה שם? קול רובוטי כזה, נכון? איפה, תחשבו, בוא נלך עכשיו 20 שנה אחורה. 20 שנה אחורה. היית שם קליק, שומע פתאום את הדבר הזה. בוא'נה, מה זה? מה זה? איפה פעם היו? יורם גאון, היה פעם דמרי, איך קוראים לה זאת? שושנה? בסדר, תגידו של פעם. אין פעם, זה משלמה ארצי. בסדר, שלום. אין פה קול, מה זה? תביא רובוט, אתה לא צריך לזמר בכלל. תביא רובוט שהוא ישאיר את הקול. אולי יש את זה כבר, אבל בעצם באותו מצב, שבעצם, מה יגיד לך מישהו שומע? זה הקטע. זה הקטע, אתה לא הבנת. זה הנאה בעצם. זה הקטע בכל שיהיה מישהו שיגיד בסוף. זה הקטע. מה הקטע? לא, זה היופי שבעניין. אוקיי, אני אומר לכם, זה לא הלכתי וזה גם לא פחות מלכתי. אבל רק רוצה להראות לכם שבמוזיקה לפעמים אנחנו אוכלים דברים שבעצם מישהו דאג שיהיה כל מיני דברים שבעצם לא תמיד מסתדרים עם קו ההיגיון ואנחנו אוכלים אותם. אבל זה, אם אתם דגים, שימו אותו 3 בסוף. בסדר? כי אין בזה משהו באמת. הלאה. וואו, נכנס מספיק. בעיות במילים. בעיות במילים. בעיות במילים יש הרבה בעיות. הרבה בעיות. איזה סוג של בעיות אתם רוצים? זו השאלה. כי בעיות במילים זה מתחלק לכמה דברים. בואו נראה. בעיות במילים, תוכן מילים. כמה אתם רוצים חלוקה? 1, 2, 3 יש לי. למשל, מילות, תפירה. 1. מילות, זנות וארס. ארס באלף. קלות, מה שאתה רוצה. זה הכל בתוך הנושא הזה. ובסוף שהוא הכי פחות אולי במדרגה כמו מקודם, הוא לא דחוף, אבל במסגרת מה שאנחנו מקפידים על החיים שלנו, מילות הבת. אוקיי, עכשיו אני אתן לכם דוגמה. במקרה, צילמתי פה כמה שירים. דרך באתי לה, כל דבר יש לי דוגמאות. מילות כפירה, בואו נתחיל ממילות כפירה. איפה השיר של מילות כפירה? עכשיו שימו לב. אתם תדעו ישר. המילים הבאות נכתבו לבחור מכינה, שאחרי שנת מכינה שהוא התמלא באידיאלים ובאידיאולוגיה, זה מצמצם את כל שנת המכינה שהוא למד. בסדר? אחרי שנה של מכינה, שיהיה לך שיר ביד, כדי שתוכל ללכת לאורו, שלא תשכח את האידיאלים של המכינה, אז הנה לך שיר. איזה מכינה? אני יודע, לא משנה. כל מכינה מחנך את האידיאלים, נראה לי. אז הנה לך שיר שיהיה לך בתור פקד כיסים, שכל פעם תשכח את האידיאלים של המכינה, תוציא אותו, אחלה השיר, בסדר? עכשיו שימו לב. כולם שומעים את זה, לא יודע אם היום, לפחות שנה שעברה עוד שמעו את זה כולם. עכשיו יהיה פה מי שיגיד לי, שמע, לא, זה שיר הפוך, זה בציניות, הוא לא באמת התכוון, הוא התכוון הפוך, הוא רומז לכל מיני... רומז, לא רומז, אתה צריך להיות גאון אולי בשביל להבין את זה, וב' זה לא בטוח, וג' יש לי עוד כמה תשובות. אני עולה לירושלים למסיבה המבעמית. אני הולך ללחוץ ידיים בביצה המקומית. אני אשים פתק או 2 בחומה האלוהימית. מכירים את החומה האלוהימית? מה זה החומה האלוהימית? בכותל? אבל לא לשם שמיים, אלא לשם הגשמה עצמית. זה מונח. אני אוביל גדודים של נוער במלחמה הקיומית. הופה, מצוין. יכתבו עליי בדואר. אני אכתוב להם את שמי, להסיר בבית הסוהר, לחולה הסופנית, או לחולה הסופנית, אבל לא בשם התואר. חבר'ה, לא ישתגע. אלא בשם הגשמה עצמית. יש פה עוד סעיף באמצע, שאני לא אקריא אותו, מחמת שהוא עונה גם לתואר של בעיה בכפירה, וגם בזנות והרס. אז מחמת הסעיף הזה אני לא אקריא אותו, בסדר? אבל זה הבית השלישי. אני אעבור לתוכנית אירוח ואחייך לצלמים, המיקרופון לא יהיה פתוח, אבל יראו לי את הפנים. כי הרי למולדתנו ז' למדנו שכל מה שחשוב בעצם זה לא התהליך הפנימי, זה רק השופוני, איך נראה, הנראות. לשמאלי סוכן ביטוח, לימיני איזו דוגמנית שתדבר על החיבור לרוח ועל הגשמה עצמית. אני אביא איזו זמרת רקע שתשאיר לי בתקליט, אני אכתוב שיר על כדורגל לפזמון כזה קליט, נערבב עם קורות רגש שיר מולדת עממי, אבל לא בשם הדגל, חבר'ה, אלא בשם הגשמה עצמית. אני אשיר שיר שלום על הכיכר הלאומית, אני אצביע על השלום על הכיכר המהומית, אני אצביע על השלום על הכיכר הנאומית, אני אביא את השלום, כן, הגשמה עצמית, סרנדה וכולי וכולי, יש פה עוד. אחד. כן, אני צריך להביא לי, זהו, באמת. מי שיכול להביא לי חומרים לשנה הבאה, כי דברים משתנים, אני אשמח.
בסדר? יש לי פה דברים משנה שעברה. עכשיו שימו לב. יכול להיות, יכול להיות. כולם ידעו שהוא מסתפק, שאלתי את זה כל שנה אני שואל את השאלה. בסדר, אבל אם אתה שומע את זה בסדר ברדיו, אני לא מכיר שהוא, לא שמעתי את הרעיון שהחליט פה גם את זה. סבלימינל. אני יכול מה? לזרום. חינוך לזרימה. היה לכם אחלה שיעורים פה, קראו לזה ההבדל בין הרצוי למצוי. הנה בא איזה אחד בחדר, אחרי שיצאת משיעור המצוי והרצוי, אומר לך לזרום. פותח את הפה, במקום מילים יוצא לי חום. אבל על כל אמונה תיתנו זין. אני הכי חם שיש היום. תחפש אותי בשוק, אם תמצא, תביא קרטון. אחי, לא סתם שורפות את האוזניים. אני תמיד נשאר ראשון. אני פתח עיתון. השם סב מצלצל כמו פעמון. אני זה שעובר דרך החור באוזון. עודר לכם לראש כמו כדורים חותרי שריון. שוב אני גם אני יכול, את כל מי שנגדי כמו כלום לאכול. יכול לגרום למלטעות להיות צמחוני, אני יכול לגרום לחסטה לטרוף את החקלאי, אני יכול להתחלק על הלוקה, להתקרצץ על קרצייה, ולתת לפחם לוהט כבייה. אני חריף שממני אלכוהול משתכר. אני יכול ללמד גם את מקסימוב להמר. יכול להרוס, לנפץ את החלונות של ביל גייטס. אני יכול לתת תינוק למוצץ. אני יכול להחזיר גם חזיר בתשובה. אני יכול לתת לקמה 21, טוב, אבל לא יכול לכבות האור. אחלה חינוך. השיר שגדלנו עליו. יש פה עוד כל מיני דברים. מכירים את שיר לשלום? שיר לשלום. אין לנו בעיה, אנחנו אוהבים שלום. שוחרי שלום. רק למה הסעיפה של המשפט? אכן תשירו שיר לשלום, אל תלחשו תפילה. אל תלחשו תפילה. צחקו. אל תלחשו תפילה. לא דייקתי נכון בתוספות. אני לא הייתי אומר אל תלחשו תפילה, כי תפילה זה לא מועיל. אל תלחשו תפילה, עדיף לעשות תפילה בקול, לצעוד. אני אבדוק את זה. אני אבדוק את זה. עונים שחר, שמעתם? למדתי גם אני לשקר, לא יקרה לי דבר, אחרי שימות, אין בסוף עולם אחר, שלום לתמימות. מכירים? זה בעידן שלי. למדתי גם אני לשקר, בעיה אחת, לא יקרה לי דבר, בעיה שנייה. בעיה שלישית, אחרי שימות, אין בסוף עולם אחר. בסדר? גמרת שעות לימוד במדינה, תחזור אחרי זה לחדר, אין עוד עולם אחר. חבר'ה, שלום לתמימות. בסדר? לא. 2. מילות זנות והרס. וואו. במקום מסוכן שנקרא לו הבית, גר אדם מבולבל שנקרא לו אני. ולמרות שיש שמש, תדעו לכם חבר'ה, להבדיל ממה שהתורה מחנכת אתכם, יש הרבה אנשים אפורים. עכשיו חכו, זה עלה מדרגה. עד עכשיו זה היה במקום מסוכן שנקרא לו הבית. זה כבר עלה מדרגה, במקום די מגעיל שנקרא לו הבית. מה קורה לבן אדם שנמצא בהופעה, ואצלו במקרה הבית הוא לא מגעיל? אז הוא צריך לכוון רק שאצלו מדובר על מקרים ספציפיים של בתים מסוימים ששם האבא היה שיכור, האבא היה מכה, האבא היה... אבל יש פה 1000 אנשים שנמצאים בהופעה שלך ושנים בדבקות ומתלהבים. במקום די מגעיל שאני... נכון? כולם שרים. אני רוצה להתחבר לזה. בן נוער, לא מכירים? גם בעצם בזמר. עזוב, שמעתי בצד. עושה תשובה. בגיל 15-16, מה עושה ילד שלא חשבן את כל המילים ומה הוא התכוון והדיוק לריבוי או למיעוטי? הוא מתחבר למילים במקום די מגעיל שנקרא לו הבית, ואדם מבולבל שנקרא לו אני, כי למרות שיש כסף יש הרבה אנשים עניים. זה אחלה. במקום די מדהים וכו', במקום די מפחיד. במקום די מפחיד שנקרא לו הבית,
בן אדם שם שותה בקבוק אחרי בקבוק, הבן אדם הזה הוא האבא שלי בדיוק. עכשיו, אם אתם עכשיו התחברתם וזה עוד בסדר, אנחנו דור מצוין. אם זה לא היה מספיק ברור, אז זה חוזר 4 פעמים המשפט הזה. אנחנו דור מצוין, דור מצוין, דור מצוין. למה יעתה? למה יעתה היא 3 פעמים? לריבויי ולהדגשה. יש פה שירים שלא הבאסתי אותם, כי התלמידים אמרו לי, שמע, אל תקריא את זה, זה לא... זה בעייתי, אבל השירים הם בניתי עלייך. בניתי עלייך, ועוד שיר שנקרא רומנטי או סימפטי. מכירים? מעולם לא קראתי. אמרו לי, הרב, את זה רק תכתוב, אל תקרא. אל תקריא לעצמך ואל תקריא לאחרים. אז תקריא. 3, יש לנו עוד 10 דקות, קדימה. מה אתם? אין הרב. קצת פשע זאבים. 3, מילות הבל. זה אולי הכי פחות נורא. אבל, נכון? בא לך תלמיד בתחילת שנה. אומר לך, תשמע, אני אין לי בעיה, באמת אין לי בעיה, כל בוקר לכל ידיים. אבל זה הקטע. מה הקשר? תסביר, אם תסביר, אני אעשה, אבל סתם. לא מוכן לעשות שום פעולה, שאני לא מבין מה המטרה שלה. כן? מה אתה אומר? אז למה מתנגן אצלך כל יום אחרי זה בדבקות בחדר שלך, השיר הבא, תגיד לי מה הפשר שלו, ואם תגיד לי אני מוכן גם לשמוע אותו. עכשיו, כולכם מכירים תלמידים, כולנו מכירים תלמידים, גם אני מכיר תלמידים, כן? אבל פעם ראשונה שנעשה ניסיון חדש, באמת לנסות להבין, בסדר? כמו שאנחנו מבינים עכשיו פה סוף, בואו ננסה להבין מה כתוב פה, ומישהו מוצא קשר שיגיד. בזיכרוני הראשון, אם יופיע אינו מטעה אותי. עד כאן זה ברור, משפט ברור, נכון? בזיכרוני הראשון, אם יופך אינו מטעה אותי, כי לפעמים היופי יכול להטעות את הבן אדם, נכון? והאדם רוצה לחשוב, פתאום רואה איזה מישהי, רגע, התבלבלתי, נכון? זה מבלבל. אז מה אתה רוצה להגיד בעקבות זה? שלכן, משליך גיטרה ואבי עליי צורח. השלחתי את הגיטרה, גם זה אפשר להגיד, למה? כי מרוב שהייתי עם גיטרה ביד, פתאום באת, וואו! עזבתי את הגיטרה ביד, נפל על עצמך, משליך גיטרה, אבא שלי בא פתאום נכנס לחדר, אומר, מה אתה עושה? ואמי אומרת, זה החוטא שלי. אמא בדיוק נכנסה לחדר, תדע לך, זה בדיוק החוטא שלך. לא יודע מה זה, אבל זה החוטא שלך. היא לוקחת אותי לטיול מנחם מול ירח. למה? מי אגב לא יודע אם זה האי או אמא. אני אגיד שזה אמא, 2 סיבות למה יכול להיות. 1, א', כי הגיטרה הלכה, ב', כי אבא צעק עליך. אז 1 משתי הסיבות לא משנה, אמא לקחת אותי לטיול מנחם מול ירח. זה היה זיכרוני הראשון, זה אירוע הראשון שקרה לי. זיכרוני השני, אם עיניי אינן מטעות אותי, טוב, זה כמו מקודם, עיין לאל, עוזבת הבית אל סיכוני הזמן. אחלה, נכון? ושאלתי אותך, האם תהיי לי לעולמים תשובה, ויש אנלוגיה מאוד ברורה, כמו בכל בגמרא, בין השאלה לבין התשובה, לפי כך, כן? מה התשובה? אני תביט לירח, שם יש כבר אדם. פירוש שלי, מחשבות שלי. אם בן אדם הגיע לירח, אחרי שאנחנו חשבנו שבחיים לא יצעד על הירח, הגיע בן אדם לירח, אז גם שאני אהיה שלך לעולמים, זה משהו שיכול לקרות. ואחרי שנה, היא חשבה שאני לא אצליח, שכרנו חדר מול ירח. אגב, מה זה חדר מול ירח? אני לא יודע, כי בכל מקום שאתה... אולי זה לצד השני של אתה לא יודע? חדר מול ירח, מתחיל לנגן בבר קודר ברחוב המסגר. מה, אחרי שהם הלכו לעבור בסכות ביחד? אוקיי? והם צרכו, מי זה הם? התושבי הבר. צרכו, תורידו את הנמוך עם הטוקסידו. ורק אחד אמר, ברוך השם, היה אחד, שאמר, ילד, כאילו מי אמר למי? אותו אחד אמר למי? ילד, עוד תוריד את הירח בשבילם. אני יודעת לקרוא, בשבילם צריך להיות, בשבילם, לא יודע. טוב. עכשיו, יש פה כמה, 2 פסים עולות עליהם הדרך, זה פסים עולות עליהם הדרך. ארץ חדשה. נדרוס אותם, נעבור חלב בשפע, זה לא אומר ניסים. חשבת, נכון? חשבת שחלב בשפע לא אומר ניסים? זה לא. שולף מצלמה של כיס, חושב שגן
מדויק. מכחיש שקר לו, הוא מצלם כדי שיזכור מה שהיה. המשפט פה המילה, יכול להיות שהיה מוקדם מאוחר בתורה. כי מכחיש שקר לו, הוא לא קשור פה בתוך הפסקה. טוב. אז מה שאנחנו רואים פה, עכשיו אפשר לסיים את השיעור ולהגיד לי, יש פה עוד עניין של הרגל, של איזר אשדוד. שהיה, ללמוד לעבוד, סיכום, רבותיי, סיכום. אפשר היה לבוא ולהגיד, הרב קופי, אתה מגזים, חלאס, אתם פה במדינה, כל דבר מתפלצפים, כל דבר אסור, בוא נשב בבית ולא נעשה כלום. כן? אפשר. אני לא יושב בבית ולא עושה כלום, אם מישהו רוצה לבחון את האורח חיים שלי, לא נראה לי שהוא עונה לקריטריונים ויושב בבית ולא עושה כלום. אני עושה הכל, גם שומע מוזיקה, גם אוכל מה שאני רוצה, גם שומע מה שאני רוצה, גם מדבר מה שאני רוצה, כל מה שהוא רוצה, פשוט מוצאים את הזה. אפשר להגיד שהכל הגזמה, אפשר להגיד שהכל זה, בסדר, לא מדבר לכולם. מי שמבחינתו חושב שהחיים שלו והמסננות שלו, האף שלו, הפה שלו, העיניים שלו, הפעולות שלו, הלב שלו, מתאהב, רוצה, חושב, שומע, מדבר, מה שהוא מחליט שנכון וטוב ומתאים לאישיות שלו, שיעשה. מי שחושב שזה סתם שטויות, שאין לזה, זה באמת, זה לא משפיע, זה כאן, it's a free country. בסדר? כל אחד שיעשה מה שהוא רוצה. נתתי 3 עקרונות מנחים. שיהיה לכם,